מי זה החזק הזה, גוצ'י? מי זה החזק הזה? כן, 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 כך חזק, כן, בוא אליי, בוא אליי. אתה טובה, אתה חזקה, אתה גוצ'י. גוצ'י, בוא, מי נעליים של אבא? בוא, כן, חזקה. כן, עוד. משוך. עם הפה, כן. חזק. חזקה. כן, שים רגליים, חזק. אני פותח את בגז'. הרסת לבד?